פרויקט עוצמות הוא חלק מן ההתמחות לתואר שני בתחום המוגבלות השכלית, הפועלת במסגרת המגמה לחינוך מיוחד בבית הספר לחינוך. הפרויקט מתקיים בשיתוף עמותת עתיד, העמותה הישראלית לתסמונת דאון, בהנהלת עדה עוז. עוז בחרה את משתתפי הפרויקט, היא האחראית על הקשר עם המשפחות וחברה בוועדה הפדגוגית של הפרויקט. הפרויקט כולל 3 שלבים של העשרה אקדמית לבוגרים בעלי מוגבלות שכלית. בשלב הראשון, 14 סטודנטים בעלי מגבלה שכלית מגיעים לבית הספר לחינוך פעם בשבוע ליום לימודים בין 4 שעות. הקורסים, מבוא לפסיכולוגיה, מבוא לסוציולוגיה, סינגור עצמי והשנה אף מבוא לתעסוקה, מותאמים לרמתם על ידי הסטודנטים המלומדים בהתמחות לתואר שני. המרצה והמרכזת היא דוקטור שושנה ניסים, מומחית להוראת אנשים בעלי מגבלה שכלית. ההנחיה שלי לסטודנטים של הפרקטיקום הינה להשתמש באסטרטגיות, במיומנויות למידה ובמיומנויות קוגניטיביות כדי להנגיש את חומר הלימודים לסטודנטים של עוצמות. תהליך ההוראה כולל הנגשה לשונית, הוראת יחידות קטנות וכדומה. השלב השני של פרויקט עוצמות, פרנדינג, מתקיים במסגרת מיזם של הג'וינט, האגף לטיפול באדם המוגבל בשכלו, קרן שלם וקרן רודרמן, ובמסגרת זו משולבים הסטודנטים בסמינריון מחקרי לתואר ראשון. בימי חמישי הסטודנטים של עוצמות לומדים בשיעור הראשון איתי, ובחלק השני לומדים עם הסטודנטיות בסמינריון לתואר ראשון. הם לומדים להפעיל את השאלונים במסגרות השונות. לאחר מכן עובדים ביחד להפיק את המידע מהשאלונים. פרויקט עוצמות מתקיים גם בחסות הקתדרה לחקר וקידום כושר ההשתנות על שם מצ'אדו. האג'נדה של הקתדרה הולמת את עקרונות אמנת האו"ם לזכויות האדם המוגבל, ולפיה יש להבטיח מערכת חינוך מכילה לאורך מעגל החיים. באוניברסיטת בר אילן אני לומד סנגור עצמי. ומה זה סנגור עצמי? סנגור עצמי זה משהו שקיים, ומחליטים החלטות, ואני מחליט החלטות על עצמי, שיש זכויות, והזכויות שלי זה ללכת לטייל, והזכות שלי זה לנגן, וגם ללמוד באוניברסיטת בר אילן. פרויקט עוצמות מהווה אישוש לתיאוריית הגיל המפצה שפיתחתי. על פי התיאוריה, לגיל הכרונולוגי יש תפקיד חשוב בקביעת היכולת הקוגניטיבית של אנשים בעלי מוגבלות שכלית מעבר לגיל השכלי. ובוגרים בעלי מוגבלות שכלית מסוגלים להתפתח ולהתקדם אף בגילים מבוגרים. תוך כדי ההיכרות עם הסטודנטים במשך 2 זיהינו דוקטור ניסים ואנוכי סטודנטים בעלי יכולות גבוהות במיוחד, למשל בתחום של שפה, הבנה, זיכרון, ובהתבסס על פרויקטים דומים בעולם, החלטנו לשלב אותם כשומעים חופשיים עם זכות בחינה בקורסים רגילים. שומע חופשי עם זכות בחינה זהו מעמד המקנה קרדיט אקדמי, במידה והסטודנט מבצע בחינות ועבודות. בקנדה המטרה של השילוב היא חברתית. פרויקט עוצמות הולך צעד אחד קדימה. יש 3 אנשים בעלי תסמונת דאון בעולם שסיימו תואר ראשון. אנחנו הולכים בכיוון. המטרה שלנו היא אקדמית, אבל השיטה היא קורס אחר קורס. כמובן, על כל שעה אקדמית יש שעת התרמה. הלימודים מתקיימים עם מיכל קמר, גם כן מומחית בתחום. היא פיתחה שיטה מיוחדת. הלימודים מתקיימים בצוותא, בחברותא, בשותפות, וזה היופי שבדבר. הציפיות שלי היו שהסטודנטים ישתתפו ויהיו באינטראקציה טובה עם הסטודנטים במסלול הרגיל ללא המוגבלות. מבחינתי, כמרצה בקורס, אני מרגישה שהשילוב של הסטודנטים עם עוצמות עשה אותי קודם כל למרצה יותר טובה לכלל הסטודנטים. והם התחילו כמו כולם, את ההיכרות של כל הסטודנטים, זה סטודנטים שנה ראשונה, מבוא לחינוך מיוחד, קבוצה גדולה, כך שזה לא פשוט להתרכז בכזאת קבוצה, והם עשו את זה בצורה נפלאה. לסטודנטים בקורס, שאר הסטודנטים, זה תרומה אדירה. הם רואים הלכה למעשה איך סטודנטים משתלבים.
לפרויקט יש תרומה גם מבחינה חברתית, והוא בהחלט משנה עמדות בבית הספר לחינוך ומחוצה לו. בתחילת השנה פנתה אליי פרופסור זהבית גרוס, ראש המגמה למנהיגות וחינוך בלתי פורמלי, בהצעה לשלב את הסטודנטים שלנו בקורס מבוא לחינוך בלתי פורמלי. בתחילה חששתי, אך כשראיתי את הסילבוס, נוכחתי לדעת שהתכנים הנלמדים בקורס דווקא מתאימים לעולמם של הסטודנטים שלנו. את המפגש הזה נתן לי כלים איך לבנות משפטים, את אותם משפטים, אותם מסרים שאני רוצה להעביר, אבל בשפה שתהיה ברורה גם לארבעת התלמידים הללו. אני חייבת לציין שנדהמתי מהיכולות של התלמידים במסגרת השיעורים. איזה שאלה אנחנו יכולים לשאול? מה ההבדל בין הנורמלי לבלתי נורמלי? מצוין, יוצא מן הכלל. כיום הביטוח הלאומי מכיר ביכולתם של סטודנטים בעלי ליקויי למידה, נכות פיזית ונכות חושית ללמוד במוסדות של השכלה גבוהה. התקווה שלי היא שהביטוח הלאומי יכיר בזכותם וביכולתם של אנשים בעלי מוגבלות שכלית ללמוד במסגרות להשכלה גבוהה. אם זה יקרה, והיה זה שכרנו.